עורך דין בן גביר, בן ארי, ערב טוב, מה שלומכם? ברוך השם, ברוך השם, השבח לבורא עולם, מודים לקדוש ברוך הוא. תגיד, אני לא בלי התלבטות הגעתי לכאן, מצד אחד התוצאה מאכזבת, אין ספק שציפינו ליותר. גם לא הזמן עכשיו להגיד, עשינו ככה לא בסדר וככה לא בסדר, יש כאן חיבור, ובחיבור יש עליות ומורדות כמו שידענו, אבל דבר אחד אפשר לומר מהתוצאות, והוא די ברור, אחד משמעי, אנחנו הצלנו את הציונות הדתית. החיבור הזה שחברי דוקטור בן ארי הוביל ושאני הייתי שותף לו יחד עם מרזל וגורשטיין, הציל את ארץ ישראל. גילינו כאן אחריות מאוד גדולה, ואני חושב שיש ביום הזה, שהוא לא היום הכי פשוט עבורנו, גם אמירה חד משמעית שאנחנו עשינו מעשה של המבוגר האחראי והבאנו להצלת הימין. ובכל זאת הצליחו להשאיר אתכם בחוץ, נתניהו עם השתיית קולות שלו וכל המערכת פעלה ואתם שניכם בחוץ. קודם כל, אני לא אוהב את המילה שתיית קולות. הקולות הם לא של אבא שלי ולא של אמא שלי. זכותו של נתניהו לפנות לציבור הבוחרים, לכל ציבור הבוחרים. אם ציבור הבוחרים חושב שהמצב הוא אידיאלי ושצריך שנתניהו יהיה ראש ממשלה בלי שיהיה לידו ימין חזק, אז בואו נפסיק עם התירוצים ונגיד שתה לנו, אכל לנו, אני לא אוהב את הדברים האלה. יש כאן עוד משפט, יש כאן מסיבות, גם צריך לזכור שבגץ פצל, פסל את דוקטור בן ארי, עשה לנו עוול מאוד מאוד גדול, הוסיפו עוול על עוול שלא קידמו אותי למקום החמישי, ואנחנו היום כאן בראש מורם, בגב זקוף, אומרים בצורה הכי פשוטה, אנחנו לא ניתן לבגץ לנצח, והחיבור הזה, אנחנו מאמינים שהוא למעשה הוביל להצלת ממשלת ימין. בן ארי, אנחנו עם ראש מורם? אנחנו תמיד עם ראש מורם, אני תמיד אומר לאנשים שלנו שאני נמצא במערכה. ובמערכה שאתה נמצא בקרב, אתה לא מרשה לעצמך לא לבכות, ובטח בטח לא להתייאש, והכי אסור זה להיות ממורמר. אנחנו באנו לכאן אחרי שהבאנו הישג מאוד מאוד גדול. הלכנו למהלך האחדות, כמו שאמר ידידי עורך הדין בן גביר, לפני חודשיים כשישבנו בביתו של הרב יהושע שפירא, והושפלנו, ושלמה הושפלנו. צריך לדבר לזכותו של הרב שמואל אליהו שאמר, מה שאתם דורשים מהם, אני לא יכול לבקש כרב, אני לא יכול לבקש. מי השפיל אותך? במהלך המסע ומתן היה מהלך שאנחנו לא קיבלנו את מה שמגיע לנו. כל אחד מבין שמתוך החמישה מנדטים שיש פה, לפחות 2.5 ואני ממעיט, שייכים לעוצמה יהודית, שייכים לאורך הדרך. בן ארי, בצלאל סמוטריץ' השפיל אותך? לא, בצלאל סמוטריץ' לא השפיל אותי. המהלך היה מהלך.